2, נתון ההפך, נתון דקדוק. תבנו, אני שואל אתכם מה השפה שהדקדוק יוצר, אתם יכולים לחכות עוד שלב ולראות מה השפה שהאוטומט יוצר. אתם צריכים מהדקדוק לבנות אוטומט, על האוטומט בדרך כלל יותר קל לראות מה השפה שהוא יוצר. 3. ב3 אני מבקש לכם לבנות דקדוק חסר הקשר לשלוש שפות. אבל בואו נתחיל, כשאנחנו מחפשים דקדוק חסר הקשר, בואו ניקח את השפה הראשונה. השפה הראשונה, השפה הראשונה זאת השפה כל ה-A ב-N, B ב-N, C ב-N פלוס A. A ב-N, B ב-M, C ב-N פלוס. אתם צריכים לייצר כללים שמה הם עושים? שאם הם מייצרים A הם מייצרים C, אם הם מייצרים B הם מייצרים C. נכון? זה מה שהרעיון פה. אז למשל כלל כזה יכול להיות S עובר ל-A, ואתם צריכים להיות זהירים, כן? למשל S עובר ל-A, C. אבל אם הייתם עושים ל-AC, עכשיו אתם לא יכולים לדחוף פה B'ים בפנים. אז לא הייתם מסוגלים לייצר משהו, גם זאת מילה. מילים שאין בהם B'ים בכלל זה גם בסדר, כי כתוב פה, אם אני לא טועה, N גדולים שווים מ-0, כן? אתם כמובן צריכים פה את הכלל S עובר לאפסילון. לא, אתה חייב B, לא? לא, אתה לא חייב B, אתה לא חייב B. אבל מה שאתם חייבים לעשות זה משהו מהצורה, נגיד A, אולי אפשר עם אותו S, C. למה זה S ל-AC לא בסדר? אם מה יכול להיות ריק? אבל אתה צריך לייצר גם את כל המילים האפשריות. לא רק, נכון שאתה, אם אתה היית עושה רק כלל כזה, אתה היית מייצר את השפה, או BC, או S ל-BC גם. S עובר ל-BC. אז היית מסוגל לייצר שני מילים בשפה, או את המילה הזאת או את המילה הזאת. וזה לא כל השפה. השפה, כל מילה כזאת צריך אפשרות שתייצר. אתה מבין? אז אתה צריך משהו, נגיד, אם אתה עושה משהו כזה, בוא נראה, C, וגם S עובר ל-B, ל-SBC. למשל, אני סתם מנסה עכשיו, אז אתה יכול את ה-S הזה אחר כך להחליף, לייצר פה B כמה שאתה רוצה, כן, ופה, אבל לא, אבל עד יהיה לך משהו לא טוב, עד ה-S הזה ייצר... מה, S מחליף למה? לא, אתה צריך למשתנה אחר, אתה צריך ככה A, ואתה צריך את האפשרות למשל... מה זה A זה B? A זה משתנה. כן, אבל לא יודע. רגע, אתה צריך את האפשרות A עובר ל-A, מה זה מאפשר לך לייצר? כמה AC'ים. כמה AC'ים שאתה רוצה. ואז צריך להיות לך כלל שמאפשר לך מ-A לעבור לייצר BC'ים כמה שאתה רוצה. אז צריך להיות נגיד A עובר ל-B C, ואז כשאתה מתחיל, אולי אפילו אפשר פה. טוב, אני לא רוצה לפתור את זה עד הסוף, אבל אתם רואים את הרעיון, כן? ככה אתה מייצר AC הצידה, אחר כך כשאתה מגיע פה, אתה רוצה להתחיל לייצר את ה-BC, אתה עושה דבר כזה. ו-B כמובן כבר מה יהיה מותר לעשות איתו? B כמובן יהיה מותר לעשות איתו רק B-C או B-אפסילון. כדי שתוכל לא לייצר B. כן? ואתה צריך גם S עובר לאפסילון. אוקיי? אגב, לא, אתה צריך גם את האפשרות... לא, כן. אתה צריך גם את האפשרות ש-A עובר לאפסילון. כי אם אתה לא רוצה לייצר B, אתה צריך פה... אוקיי, תראו את ה... אני לא פותר את זה עד הסוף, אני רק כזה זורק את הרעיונות, אבל אני מקווה שזה לא תרגיל קשה. והחלק ב' זה כל ה-A ב-N, B ב-M. כך שמה, שימו לב, מספר ה-A'ים הוא בין פעמיים מספר ה-B'ים הוא פעמיים מספר ה-A'ים ובין שווה למספר ה-A'ים. כלומר, מה הרעיון בשאלה השנייה? בשאלה השנייה, מספר ה-A'ים הוא קטן שווה מפעמיים מספר ה-B'ים, הוא גדול שווה ממספר. כלומר, מספר ה-A'ים הוא בין מספר ה-B'ים ובין פעמיים מספר ה-B'ים. מה שאומר שצריך לכם כללים כאלה. כלל שכל פעם שהוא מייצר A הוא מייצר B, כלל שכל פעם שהוא מייצר A הוא מייצר שני B.
ואז לפי איך שאתם משתמשים או בכלל הזה או בכלל הזה, אתם יכולים להגיע לכל כמות של A בין מספר הביאים לבין פעמיים מספר. אתם מבינים את הרעיון? זה הרעיון פה. וחלק ג' הוא קל מאוד לייצר רק ביטויים של סוגריים מאוזנים. אז יש לכם... כן, אז מי זה א' ב' פה? א' ב' פה זה הסוגריים והפסיק, נכון? נותר לכם פה עם פסיק או בלי פסיק, מה זה סוגריים מאוזנים? ככה, כן? יש לכם כמובן S סוגר, תח סוגר, פסיק לא סוגר, A סוגר, תח סוגר. הפסיק הזה, מה זה הפסיק הזה? הפסיק הזה הוא לא חלק מהשפה, הוא רק כדי להפריד... רגע, השפה זה סוגריים פותח? רק סוגריים, וזה צריך להיות סוגריים מאוזנים. כן? אם אתם עושים ככה, S, ככה, תחשבו על זה, נגיד שזה היה הכללי שלי, נכון? אז מה אני מסוגל לייצר בצורה כזאת? בצורה כזאת אני מסוגל לייצר רק... זה בסדר. דברים כאלה. לא, זה לא בסדר. אני לא מסוגל לייצר... צריך לשפץ את זה טיפה. כן. בסדר? אז גם סוגריים מאוזנים זה שיקשר. ואז אנחנו מגיעים לשאלה מספר 4.